अमुक के आदान के मां अमुक का ऐश लाएगा लिखने का आ लिखावरे की बुद्ध रमत या फनान हिगनुला आरित लिखने का मां खोदेशे अजाबनु बाइट शे अनाकनु मिजगागीम हिला अवर अतेम हेनाकतेम जानु हलकशाद बाइट होतो ते इजरासें वे सब्रनोस्थें वे लेप हपतुआक शलाखें אנחנו רוצים להודות לכל החברים, גם לאלה שאיתם עבדנו, וגם לאנשים שפסקו את דיבם ואת ביתם. תודות לצוות האולפן, לקרן, לגונן, וגם לצביקה שהצטרף לצוות לאחרונה. תמיד עזרתם לנו, שהיינו זקוקים לעזרה ולעצה. תודה למורות שלנו, עליזה, לימור וזכריני, שלימדו אותנו באווירה נעימה, בסבלנות ובעבודה רצינית. לכולם שבת שלום ושוב תודה. מתלמידי האולפן. שבת שלום.